לצערי נמצא. תמיד נמצאים. זאת השאלה. לצערי אתה תמיד נמצאת. תמיד נמצא. זה תמיד נמצא? למה תמיד נמצאת? למה? כי גם אם את לא נמצאת, אז את הופכת להיות משהו אחר. נגיד בן אדם חולם חלום, ואת קמה מהחלום, מה קורה עם אנשים שם בתוך החלום? איפה הם? קיימים. הם נכנסו לתוכך. שאנשים שהוא בתוך החלום, הם כאילו היו פיצול שלך. עכשיו ברגע שהיא תורה, אז כל האנשים שבתוך החלום נכנסים לתוך התודעה שלך, הם כאילו התאחדו איתך. היא רואה, מה קורה איתך? מה שקורה איתך? אני אסביר לך עוד פעם. עכשיו את חולמת חלום, יש שם 100 אנשים בחלום, בסדר? עכשיו כשאת מתעוררת, הם כולם הופכים להיות את. מצטרפים אליי. כן, הם כאילו, הם בתוכך חוזרים כאילו לתודעה אחת שלך. אז איך הם נפרדו בחלום? איך הם התפזרו להם? זה שאלה אחרת. זה כמו השאלה, איך יש נפרדות, נכון? זו אותו שאלה. ותמיד אותו שאלה, ותמיד אותו שאלה. אבל מה שבאתי להגיד, אתה לא יכול להעלם. אם תעלם, תחזור להיות מה שהיית קודם. חלום זה חומר. זה לא שונה מפה, בעיקרון, אם אתה תעלמי, נגיד שגם התודעה שלך תעלם. אז את תחזרי להיות מה שהיית לפני שהיית תודה. נגיד חלמתי על X, אז X הזה נהיה אני. אם חלמת על X... נגיד סתם, בן אדם X, סתם חלמתי עליו, אז ה-X הזה נהיה אני. כשאת מתעוררת. כן. לא, את לא חלמת עליו. את חולמת על מישהו שנראה כמו. אתן לך דוגמה. נגיד שאת חולמת על המוכר במקולת, דוגמה. אז זה לא שכשאת מתעוררת הוא נעלם בעולם הזה ונכנס לתורך. עד עכשיו יש לך תודעה אחת. עכשיו, ברגע שאת ישנה, אז התודעה שלך מתחלקת להרבה חלקים, והיא פתאום הופכת להיות קיר, הופכת להיות בית, הופכת להיות רחוב, הופכת להיות כל העולם. כאילו מתחלקת למלא חלקים בתוך ויוצרת את החלום. אבל כל ישות בתוך החלום זה את שישנה. כשאת בחלום הולכת רואה פח אשפה. כשאת בחלום הולכת רואה פח אשפה, או רואה בית. מי זה? איפה הגיע לפה פח אשפה? זה חלק מהמחשבה שלך שישנה הפך להיות פח אשפה. עכשיו, ברגע שאת קמה, אז כל החלקים מתאחדים לתוך התודעה שלך. ומה שאני רואה בחוץ, נגיד חלמתי על פח אשפה, פתאום אני רואה אותו גם בחוץ. איפה את רואה אותו? לא, זה פח אשפה אחר, זה לא קשור. זה פח אשפה שהיה פה, וזה פח אשפה בחלום, זה מישהו אחר, זה לא אותו אחד. אם זה אותו בן אדם, נגיד. זה לא אותו אחד, אבל שנינו יודעים שזה לא אותו אחד, שנינו יודעים. איך? זה לא מבינה. נגיד שאת חולמת על השכן. כן. אבל השכן, נגיד שחלם שדיברתי איתו, אבל הוא לא דיבר איתך, הוא היה במקום אחר. את חלמת על מישהו שנראה כמוהו, לא עליו. ברור שלא. הוא לא היה, הוא בכלל לא נמצא שם, הוא בכלל במקום אחר. אז איך הוא נכנס לי אליי? הוא לא נכנס, את יצרת אותו. הוא לא נכנס, את יצרת אותו, יש לך עולם חדש, עם אנשים חדשים. הם רק דומים, אבל זה לא אותו, לא אותו אחד, מה פתאום אותו אחד? זה לא שמישהו מפה נכנס לחלום שלך, מה פתאום? את בראש דמיינת מישהו. פשוט על פי הצורה שראיתי בין... נכון, אז למעשה חלמתי על נפרדות, ושאני מתעוררת כל הנפרדות נעלמת. הנפרדות כאילו נעלמת, אבל היא חוזרת להיות מה שהיא הייתה לפני שהיא הייתה. האנשים שבחלום, מה הם היו לפני שחלמת אותם? את. אז הם חוזרים להיות את. אני רוצה לשאול שאלה. זה בדיוק לחזור להיות אלוהים. מה זה לחזור להיות אלוהים? לחזור להיות מה שהיית לפני שהיית. לפני שנהיינו כל הדברים האלה, כיסא, בן אדם, זה מה היית לפני כן? לפני כן היית אלוהים, היית אחד, היית אחדות. להיעלם, שאני אומר לך להיות אלוהים, הכוונה היא להגיע לחוויה שבה את כאילו מתעוררת מהחלום, ואת חוזרת להיות מה שהיית לפני כן. כולם מתים להתעורר מהחלום. אבל להתעורר מהחלום ולחזור להיות הראשון. מה שהיית לפני שהיית, לפני שהיה הפרדה בין אני ללא אני. אז זאת אומרת שאני אתעורר רק מתי שזה שחולם אותי... הוא צריך להתעורר, נכון. אבל את יכולה לגרום לו להתעורר. איך? באליסה בר הצפלות יחד נכון להתעורר. היא צעפה לאליסה, תתעוררי אליסה, אם תצעקי חזק הוא יתעורר. אני מדבר איתך ברצינות. רבי נחמן אמר, הצעקה מולידה את המוחים. אם אתה תצעק חזק, תגיד, אני חייב להבין, חייב להבין, חייב להבין, בסוף הוא יתעורר, טוב, טוב, בוא תבין. למה שהיא יותן לי להבין? זה את, מה זה הוא? בסדר, הוא בסדר, הוא הגבוה, אני הגבוה. למה שהוא יסכים ש... למה שהוא יסכים... הוא עכשיו ישן. יפה. איך התחיל הספר? אלוהים משתגע. הוא נרדם. יפה. דרך אגב, יכולתי לכתוב... אבל לא, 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 לא
כתוב, המלך השתגע ונדמה לה שהוא עבד, נכון? יכולתי להגיד, המלך נרדם ונדמה לה שהוא עבד. יכולתי להגיד, המלך התחפש לעבד ושכח שהוא התחפש לעבד. יכולתי להגיד את זה בכמה דימויים. אבל הוא עדיין מלך. אבל לא, אני לא ברור רק האקט של הצעקה. איך צעקה? כי בעלי סובר את הפעולה, היא צעקה וזה לא פעל. את רוצה, למה זה פעל? בסוף, כן. אבל היא צעקה, אבל היא צעקה, צעקה. אבל היא צעקה למקום הלא נכון. היא סתם צעקה. אבל בסוף היא ראתה את עצמה בצעקה לעצמה. היא הבינה שזה היא. אז לאן אתה צריך לצעוק? לאן? לתוכך. לנסות להבין את עצמך. מי אני? חייבת להבין. זה שחולם... אתם עכשיו רוצים שנקרא פרק על חלומות? יש פה פרק שלם על חלומות. לא, לא, יש פרק ספציפי שמסביר את הנושא של החלומות. נכון, אבל אנחנו נבוא פרק אחר. כל הנושאים שאתם רוצים... הוא קצר? אני לא יודע אם הוא קצר, אנחנו בינתיים בפסקה השנייה. אני רק אומר לכם, כל הנושאים, הכל נמצא בספר. אתם רוצים על החלומות, מה החלומות, מה לפני, אולי אנחנו חלום בתוך חלום, מה החלום, הכל יש בספר. אפשר להגיד משהו מה... אין לי מושג איפה, אבל הכל יש בספר. מה שלי ברמתי עם עצמי, אין את זה בין מציאות לחלום. אין את זה. אוקיי. זאת אומרת, זה קורה לך באותו, כאילו, זה פשוט אותה השתקפות, ובלי החמישה, אתה יודע, כמו שאתה יכול לדמיין דברים בעצימת עיניים, סתום הצחת האוזניים, סתום דבר. הכל אתה יכול לדמיין, גם בלי חמשת החושים. יש פה אולי בחלק השני, יש פה ספר, יש פה פרק שלם, ארוך לדעתי אפילו. אני נושא של החלומות, בוא נגיד לכם. לא, בסדר, בוא נראה, סתם שנדע, זה חשוב לדעת אם יש. הנה, זה הפרק מאוד ארוך יחסית, זה נקרא עולם החלומות האמיתי. פיצול אישיות אמיתי, זה בחלק שני, בעמוד 190. אתה מסביר שם את הכל. יש לך הכל, אבל זה פרק הפוך. כי זה עניין החלומות, זה עניין רציני ביותר, העניין של חלומות. לא, גם לגבי חלומות, אני נגיד לא חולם, כמעט, אני חולמת. אני לא רוצה לדבר על זה, שאנחנו שם פרק בנושא אחר. כתוב את זה שם, אתה מסביר? מה שאת רוצה כתוב. אתה מסביר את המצב שהיא שלא חולמת הרבה? הכל כתוב, לא בפרק הזה, לא בפרק אחר. אולי כתוב, הנה בוא נסתכל מה כתוב, רק בשביל הספורט היה כתוב. כן, היא מוטרדת שאני לא חולמת. אני מוטרדת מהרבה דברים. גם אז לא חולמת אותו? ממש, אני כאילו... אני דווקא חולמת. כן? אני מתענה באנשים שחולמים, אני לא חולמת. אני שם לב שאני חולמת רק בבוקר כשאני מתעוררת. הנה, כתוב. אני אפילו לא זוכרת את זה. אני בכלל לא... הנה, הנה, כתוב. אמרו לי לשים את ליד המיטה. את לא מקשיבה, את רוצה להקשיב. כן. אז בטח שכתוב. כתוב, וגם כאשר נדמה לאדם שאין לו שום חלום כלל, או כאשר, לדוגמה, האדם חולם בהקיץ, וזה רק משום שהאדם לא זוכר על מה הוא חשב, אבל התודעה חושבת תמיד. יש על זה עכשיו פרק שלם, ארוך, איזה עמוד זה? 190 בחלק השני. אחר כך שבי תקריאים בזמנך הפנוי. כן, כן. כן, עכשיו בוא נמשיך פה.